במקום שאני טס לטיול, וזה ימצא לי את התשובות. והם לא חושבים על הלמה, והם טסים בלי מטרה, טסים כי דרום אמריקה, וזה מגניב, וזה כאילו... עזוב, זה גם לא רק דרום אמריקה, זה מזרח, זה כאילו, הטיול עצמו, אני חושב שזה לא דווקא המקום. אנשים לא שואלים את עצמם, כאילו, הם מתעסקים נורא בשאלה, מזרח או דרום אמריקה, ולא מתעסקים בשאלה למה, ומה בא לי אחרי זה, וחזרתי מהטיול, ומה אני רוצה שאני גדול. אנשים לא שואלים את זה, אתה יודע. הם כאילו חוזרים, והחיים כאילו לא מתקדמים, והם נאחזים בטיול הזה שנה, שנתיים, והם כאילו לא מבינים, די, זה נגמר, היה מדהים, היה מטורף, בוא נתקדם. גם אני בספרד, שמע, היה לי כיף בטירוף, אני לא חוזר לשם עכשיו, אני נקודה אחרת בחיים, אתה מבין? זה ההתקדמות הזאת, שאולי זאת הבעיה. וחד משמעית טיול שינה לי את החיים בהסתכלות, בפרספקטיבה, גם ביכולת, במסוגלות שלי. אבל אני חושב שהיה הרבה רעיון מאחורי. כי באתי לטיול הזה בידיעה שאני גם תוך כדי עובד, ועושה גם במקביל, ואני מנסה ללמוד, להכיר את עצמי, ולצאת מאזור הנוחות במטרה של, אני לא שוכח מזה שאני עובד, אבל אני גם לא עסוק רק בלטייל, אני לומד איך לאזן את הדברים. מצד אחד אני יוצא למסיבה, מצד שני אני הולך לעבוד בסטארבקס בצהריים. אני לומד לעשות את הדברים, ואני לא רק באוברלוס. שלום לכולם, כאן דן בוזגלו, והיום אנחנו מתחילים סדרת פיילוט חדשה בשם תרבות גילאי ה-20. בסדרה, בכל פעם ניקח נושא או סוגיה מסוימת, נדבר עליה ונפרק אותה. והיום אנחנו נדבר על דרום אמריקה, השחרור ולמה אנחנו כל כך מבולבלים. לצורך כך הבאנו את אדם טיר, מאמן ומנהל תחום הבוגרים בתנועת 5 אצבעות. יותר מנשמח לשמוע פידבקים ומה דעתכם על הפרק באינסטגרם שלנו או כאן בתגובות, שתהיה לכם האזנה נעימה. בוקר טוב אדם. בוקר טוב. כלומר בוקר טוב דן. בוקר טוב. היום ככה בחרנו נושא מעניין, שחשבנו שנדבר עליו כבר הרבה זמן. תמיד אנחנו יוצאנו לדבר על זה בשיחות שלנו לבד, ואמרנו נעשה מזה פרק ראשון. זה הנושא של דרום אמריקה, השחרור, וכל מה שקורה מהרגע שאתה הופך לחיי האזרחות נקרא לזה, בעולם האמיתי. אני אישית נגיד לא עשיתי טיול דרום אמריקה כמו כולם כזה, וגם אתה לא בדיוק, תקן אותי אם אני טועה. צודק. רציתי לשמוע מה אתה חושב על זה, על כל התרבות הזאת שנהייתה בגיל הזה של סיימתי צבא, אני משתחרר, אני עושה דרום אמריקה, אני חוזר לארץ, עובד באיזה משהו, בדרך כלל מתחיל איזה תואר, איך אתה רואה את זה? אני חושב שאני רואה את זה לפחות איך שזה תפס אותי בפן האישי. בפן האישי, אני עוד לפני שהשתחררתי מהצבא, היו דברים שרציתי לעשות עם החיים שלי קדימה, וזה לא נתן לי יותר מדי אופציה להתחיל לחשוב עכשיו על טיול יותר מדי ארוך שרציתי לעשות. בפן האישי כן רציתי רגע לטייל, לחוות החוויה הזאת של טיפה אחרי צבא, טיפה אחרי 3 שנים של עומס להשתחרר, אבל דווקא להיות בתוך מקום שמאוד מכתיב לי את החוקים ובתוך מסגרת, נתן לי את הרצון ליצור לעצמי את המסגרת שבה אני רוצה להיות, שאני יוצר לעצמי אותה. הטיול כן היה לי ישב בראש ואני מבין את הרצון, אבל חייב לומר שבפן האישי זה לא היה משהו שישב לי כאיזשהו דרייב יותר מדי עמוק. אתה מרגיש שהרבה אנשים שיוצאים לטיול, יוצאים לטיול כי כולם עושים את זה? או כי הם יוצאים לטיול הגדול כי זה משהו שהם חלמו עליו והם רוצים ויש פה איזשהו משהו מאחורי? כי אני פשוט מרגיש שהרבה אנשים עושים את הטיול הזה כי זה פשוט משהו שעושים והם לא חושבים למה, ואז הם חוזרים 9 חודשים, 10 חודשים, 1.5 שנה אחרי ושואלים את עצמם, כאילו היה להם נורא כיף, הם עשו איזה פיק מטורף של החיים שלהם והם לא חוזרים, הם לא חוזרים לארץ, הם לא חוזרים למציאות, הם לא מצליחים לחזור לעשייה והם פשוט, הראש שלהם נשאר שם באיזשהו פיק שהם לעולם לא יחזרו אליו, וזה, אתה יודע, זה איזשהו דיון אני חושב שמעסיק אותי, ומעסיק הרבה אנשים, גם בצבא עכשיו וגם אחרי הצבא, של המקום הזה, האם זה נכון, האם זה לא, האם כבר ישר להתחיל עבודה, כי יש פה הרבה יתרון, שאתה מתחיל עבודה, אתה מספיק יותר, אתה כבר יכול לתפוס איזשהו יתרון, איזשהו פער, איזשהו step 4, לפני אנשים. איך אתה רואה את זה? אני רואה את זה כמו פייזים בחיים, שלבים שאתה עובר מילדות, בית ספר יסודי, חטיבה, תיכון, צבא. הרבה נהיה עכשיו עניין של מכינה לפני צבא, עבודה מועדפת אולי אחרי צבא, רגע השלב הזה של מה שנקרא התפרקות, שחרור אחרי התקופה הזאת.
חושב שזה כן נובע בסוף מעניין תרבותי חברתי, אין ספק שאנחנו מונעים ממה שהסביבה שלנו עושים, והתרבות שמנחילים לנו. והתרבות החברתית היא רגע ללכת ולבלות, וליהנות, לנצל את התקופה שאתה צעיר, ורגע, מה שנקרא, לעשות את כל הדברים שאתה לא תעשה בגיל, כשיהיה לך עבודה וילדים, גיל 30 ומעלה. עכשיו, אני חושב בפן האישי, שברור שזה נובע מעניין חברתי, להגיד שזה דבר רע, אני לא חושב, כי אני כן חושב שזה דבר חשוב, וכל בן אדם באיזשהו מקום יש את הרצון הזה, לטיפה להשתחרר את החוויות של החיים, מה שנקרא. אני פשוט חושב שזה לא נכון עבור כל בן אדם, ויש הרבה אנשים שעושים את הדבר הזה, כי הם חושבים שהם יקבלו שם איזשהם תשובות, או יקבלו שם את ההבנה היותר עמוקה של מה הם רוצים לעשות עם עצמם בחיים. אתה מבין, זה התחושה שלי, שאנשים כאילו, והם טסים לטיולים האלה, במקום שאני טס לטיול וזה ימצא לי את התשובות. והם לא חושבים על הלמה, והם טסים בלי מטרה, טסים כי דרום אמריקה וזה מגניב וזה כאילו... אז לא, זה גם לא רק דרום אמריקה, זה מזרח, זה כאילו, הטיול עצמו, אני חושב שזה לא דווקא המקום. אנשים לא שואלים את עצמם, כאילו, הם מתעסקים נורא בשאלה מזרח או דרום אמריקה, ולא מתעסקים בשאלה למה, ומה בא לי אחרי זה, וחזרתי מהטיול, ומה אני רוצה שאני גדול. אנשים לא שואלים את זה, אתה יודע. אני חושב שרגע שווה שתתמקד בטיול שאתה עשית, כי אתה פה מדבר על איזשהו עניין של למה אמיתי, למה לטוס למקום מסוים, ואתה לא מזמן היית בטיול בספרד, נכון. שדי ייצב לך את החיים לאחרונה. מסכים איתך לגמרי. חושב שרגע תתמקד בזה, כי זה מאוד עונה על השאלה הזאת, לדעתי. כשאני בטיול שלי בספרד, אני טסתי לאיזשהו סופה שמחבר, שבסוף החלטתי להישאר בו קצת יותר, ובצורה מאוד ספונטנית, שגם לא הכי מאפיינת אותי בדרך כלל, וחד משמעית טיול שינה לי את החיים בהסתכלות, בפרספקטיבה, גם ביכולת, במסוגלות שלי. אבל אני חושב שהיה הרבה רעיון מאחורי, כי באתי לטיול הזה בידיעה שאני גם תוך כדי עובד, ועושה גם במקביל, ואני מנסה ללמוד, להכיר את עצמי ולצאת מאזור הנוחות במטרה של, אני לא שוכח מזה שאני עובד, אבל אני גם לא עסוק רק בלטייל, אני לומד איך לאזן את הדברים, מצד אחד אני יוצא למסיבה, מצד שני אני הולך לעבוד בסטארבקס בצהריים, אני לומד לעשות את הדברים, ואני לא רק באוברלוס, שהרבה אנשים מרגיש לי שהם קצת חוזרים, והם כאילו באוברלוס, והם חווים מלא חוויות, אבל הנקודה זה שהם גם לא מצליחים להתקדם, הם כאילו חוזרים, והחיים כאילו לא מתקדמים, והם נאחזים בטיול הזה שנה, שנתיים, והם כאילו לא מבינים, די, זה נגמר, היה מדהים, היה מטורף, בוא נתקדם. גם אני בספרד, שמע, היה לי כיף בטירוף, אני לא חוזר לשם עכשיו, אני נקודה אחרת בחיים, אתה מבין? זה ההתקדמות הזאת, שאולי זאת הבעיה, בעצם. אבל זו שאלה, האם טיול יכול להוות חיים שלמים? כאילו, האם לאורך כל החיים, העניין הזה של ההנאה והכיף, שאנחנו מן הסתם רוצים לחזור אליו כל הזמן, למה זה לא יכול להיות המרכז של החיים שלנו? אני חושב שאושר נובע מאיזון בין מה שמסב לי כיף היום, למה שמסב לי כיף בעתיד. ואני חושב שהרבה אנשים שוכחים קצת את המקום של העתיד, ועסוקים רק במה מסב לי כיף עכשיו, באיך אני עושה דברים שיהיו טובים לי עכשיו, איך אני עושה, קונה דברים שאני אוהב, בגדים שאני אוהב, ואל תראה אותי, אני אחד שאוהב ממש בגדים, ואני אוהב לקנות מותגים, ואני אוהב להתעסק במה אני לובש, אבל בסוף זה גם נובע מדברים שהם קצת עמוקים יותר, כמו מה המותג שלי, ואיך אני רוצה שיתפסו אותי, כי אני חושב שיש פה הרבה דברים של מה אני עושה, זה משדר מי אני. והשאלה זה אם אנשים חושבים על זה לעומק בעיניך. כאילו, עכשיו כל אחד שעושה משהו כזה, הוא חושב על המעבר. רגע, אם אני מסתכל על עצמי, כי אני חושב שהשיפוט שלי קודם מגיע מהחוויות האישיות שאני חווה. כן. אני חושב לפני שאני עושה את הפעולות, וגם לפני שטסתי לטיול, ניסיתי באמת להבין את הסיבה שאני רוצה, ובאיזשהו מקום זה באמת היה רגע את השחרור האישי הזה. ההנאה לתקופה מסוימת, שאני לא חייב כלום. ויש משהו מאוד מאוד כיפי, בלא להיות מחויב לכלום, לא להיות בתוך איזושהי... שמע, זה מטורף. אני לא חושב שאני בהכרח יכול לעשות את זה בסגנון החיים שלי. אני בחור שקם כזה כל בוקר, 5 בבוקר, חדר כושר וזה, 6 פעמים שבוע. כאילו, אני אומר, באופי שלי, אני לא יודע אם אני יכול לחיות עם האוברלוס הזה, גם כשהייתי בספרד, בסוף הייתי במדריד וזה, וטיילתי, והייתי בסיביליה וולנסיה וברצלונה, בסוף הייתי חייב לחזור לחדר כושר, כאילו הייתי חייב לחזור לארץ. אבל זה לא השחרור. נכון, זה קצת לא השחרור הזה, אבל באיזשהו מקום דווקא אני הרגשתי שמאוד השתחררתי, אני חושב שאולי זה המקום הזה שבאמת כל טיול הוא נורא אינדיבידואלי, והשאלה זה, אני חושב שאנשים, וצריכים, וגם אני וגם כולנו, צריכים לשאול לעצמך, האם אתה עושה דברים כי כולם עושים את זה? או כי אתה רוצה, בדיוק, או כי אתה באמת רוצה לעשות את זה, ואתה מרגיש שזה נכון לך. אני חושב שזה גם הרבה מעבר לטיול, אתה יודע, אנחנו כרגע מתמקדים בטיול, אבל אם אתה חושב רגע על כל תקופת השחרור,
אנשים מעבירים, אני כבר בן 23, עבר שנה אמנם מאז השחרור שלי, אבל יש לי חברים שהם כבר 2 ו3 שנים משוחררים, והם עדיין בשלבי הטיול, יש חלק שעדיין לא טיילו, יש חלק שכבר כאילו טיילו ועכשיו מטיילים פעם שנייה. עכשיו, העניין הזה של לטייל 5, 6 שנים, 4 שנים, לא משנה כמה זמן זה לוקח, זה בסדר, אבל מה עם ההסתכלות קדימה? כן. כאילו בסוף, מהחוויה האישית שלי, כל הזמן יושב לי בראש האדם של עוד שנה, של עוד 2, של עוד 5 שנים, וכשאני חושב על הכאן ועכשיו, סבבה, בא לי לטייל, אבל זה כמו השקעה, אם אתה רגע מסתכל על כסף. נכון. סבבה, אני יכול עכשיו להוציא את כל הכסף שלי על מותגים ועל הנאות וזה, אבל רגע אם אני חושב על אדם של עוד 5-6 שנים, כשכבר יהיה לו, לא יודע מה, אולי 10 שנים, שיהיה לו איזה ילד, שיהיה לו עבודה, שיהיה לו בית, שהוא ירצה כאילו לפרנס את עצמו. איזה רחוק איזה ילד. זהו, לא יודע למה אמרתי. אתה רגע חושב פעמיים, לא כל פעולה שאתה תעשה עכשיו, באמת תועיל לך אחר כך. זה כמו אימונים, כאילו, בסוף אני רוצה להיות עם גוף מסוים, או אני רוצה להגיע לכושר מסוים. ואם היום אני אוכל ג'אנק ואני לא אתאמן, כי אני אגיד, אני אדחה את זה לפעם הבאה ובא לי ליהנות מהרגע. אז אי אפשר גם ליהנות מהרגע וגם לבנות לעצמך מטרות בחיים. אני חושב שזה רגע מחזיר אותנו לאיזושהי שאלה של באמת מה העלמה שלך בחיים, מה החזון שלך בחיים, מה המטרות שלך בחיים, מה הערכים שאתה פועל על פיהם, וזה סבבה גם אם אין לך. אבל אם יש לך ואתה רוצה להגיע לנקודה מסוימת, אי אפשר רק להתבסס כל הזמן על הכיף הרגעי הזה. נכון. וכשאתה מסתכל על הגיל הזה בכלל, אתה יודע, זה תרבות גילי ה-20, זה גם גיל כזה שהוא גיל קשה. שמע, זה גיל קשה, והוא מבלבל, ואתה מצד אחד נורא גדול, מצד אתה גם נורא קטן עדיין. מה בעיניך האתגר הכי גדול בגיל הזה? בלבול, לחץ חברתי, תחושה שאני לא עושה מספיק, שאני רוצה הכל, אבל מצד שני אני לא באמת יודע אם אני רוצה את זה באמת. קבלת החלטות. תחשוב שמכיתה א' אתה נמצא, עזוב, מהגן, אתה נמצא כל החיים שלך במסגרות. מתי לימדו אותך קבלת החלטות? מתי לימדו אותך כלים פרקטיים שהם לאו דווקא על הדעת המתמטיקה או על הדעת האנגלית, איך אתה מתקשר עם אנשים, איך אתה יוצר לעצמך סטורי טלינג, איך אתה עושה מסע ומתן, איך אתה בוחר עבודה, איך אתה בוחר את הערכים שלך, כאילו כל כך הרבה דברים שהם כביכול בייסיק, ובחיים לא למדתי אותם. אם אני לא אקרא עליהם, אם אני לא אחקור אותם בעצמי, אז לא יהיה לי אותם בחיים. ואתה יודע, אני חושב פה על עצמי, זה דברים שחקרתי ולמדתי, ובגלל שהייתי במסגרות, כמו 5 אצבעות, כמו כדורסל, במהלך החיים שלי, אז טיפה הכניסו לי את זה לראש, אבל אני חושב על הבן אדם הממוצע. איפה הוא ישמע דבר כזה? נכון. אתה מרגיש ש5 אצבעות בקטע הזה עזר לך לפקס את זה? אתה גם כאילו היום כמאמן שם, כדמות משפיעה שם. אני נמצא ב5 אצבעות מאז כיתה ח', ואני חושב שזה באיזשהו מקום ייצב לי את התפיסה הזאת לאורך החיים. ההבנה הזאת שיש לי פוטנציאל מסוים ואני רוצה לממש אותו. איפה זה תפס אותך? אני חושב שזה במקום של הכדורסל. הכדורסל מאוד ייצב אותי. ששלחתי הרבה מהכעסים ותחושות שלי בתור ילד ודברים שיפריעו לי, נקרא, הכל הלך כדורסל. כאילו, ניתבתי את האנרגיה שלי לכדורסל, יש הרבה אנשים שאולי היום נצבים את זה גם למקומות שליליים, הרגשתי שניתבתי את זה לכדורסל, היום אני מנתב את זה לחדר כושר ולדברים כאלה, אבל יש משהו בלדעת לנתב גם את הרגש נכון, ולנתב את האנרגיה הזאת של כעסים, תחושות, עצב. זה משהו שאני מרגיש שהרבה אנשים לא יודעים לשלוט ביום, בכלל עם כל ההסחות דעת שיש היום, ואם אתה שואל אותי מה האתגר היום, הסחות דעת. בעיניי האתגר הכי גדול בגיל שלנו זה הסחות דעת. כי אתה רוצה לעשות מלא דברים, אבל נורא קשה לך להתחייב למשהו. אם זה גם להרבה אנשים בגיל הזה בזוגיות או בדברים כאלה, אבל נורא קשה לך להתחייב לדברים, כי אתה רוצה לטעום מהכל, ובפעם אני חושב שלפני 50-60 שנה, הקושי הכי גדול היה למצוא את הידע. היום הידע יש לך בכל מקום, יש לך ChatGPT, ויש לך בארד שהפך לג'מיני, וקלוד, שהוא ה-ChatGPT הצרפתי, וכל מיני, סתם, הוא לא באמת, אבל כולם, יש לך את כל הידע בעולם, ואין לך את ההחלטות, ואין לך את המיקוד הזה. המיקוד הזה נראה לי, זה האתגר הכי גדול של אנשים, כאילו. איפה זה פוגש אותך ביום יום? אני חושב שכל דבר שאני עושה, אני שואל את עצמי, האם הבן אדם שהייתי רוצה להיות, היה עושה את זה? האם אני עוד 10 שנים, הייתי עושה את זה? כאילו, הייתי מסתכל אחורה ואומר, הייתי עושה את זה. אני מסתכל על העתיד ואומר, אוקיי, רגע, זה מוביל אותי לאיפה שאני רוצה להיות עוד 10 שנים, זה מוביל אותי למקום שאני רוצה להיות בו, והשאלה הזאת, זו שאלה שאני מתעסק בה באופן יומיומי, כאילו, זה גם עוזר לי לקבל החלטות, זה גם עוזר לי לחשוב האם אני הולך לכיוונים נכונים,
וברגע זה שאלות קשות בסוף, כאילו זה שאלות של מהות, שאתה צריך להתעמק במה אתה רוצה לעשות עם החיים שלך. וברגע שאתה אבל כאילו מתעמת עם זה ונלחם בזה ומתמודד עם השאלות האלה בלב שלם, אתה גם מבין יותר טוב האם מה שאתה עושה הוא בכיוון הנכון לך. אני רוצה רגע לפשט את זה, כי זה פוגש אותי ברמה האישית, ואני בטוח שזה פוגש כל בן אדם. כי אנחנו בסוף מדברים מאוד גבוה על מטרות וחזון ודברים שאתה רוצה לעשות. כן. בסוף אתה קם בבוקר, ויש לך שעון מעורר. נכון. אתה תמשיך לישון ותלחץ סנוז, או שאתה תתעורר באותו רגע ותעשה את הדברים שרצית לעשות בבוקר. אני חושב שכבן אדם, יותר מדי פעמים בבוקר, המוח שלי זה לא אותו אדם שאני רוצה להיות. אני הולך לישון בלילה, במטרה להיות אדם מסוים, בבוקר, כאילו אני שוכח את הדבר הזה. אני בא ללחוץ על השעון מעורר, והמוח שלי רק רוצה שאני אשאר במיטה. וגם אם לחצתי על לעצור וקמתי, אז המוח שלי רק רוצה לחזור לישון. ובאיזשהו מקום יש לי את שני האדם על הכתף שלי. אחד שבא ואומר לי, כאילו תעשה, תצליח, המוטיבציה שלך, שם לעצמי את המטרות מול העיניים, והאדם השני שרגע אומר לעצמי, כאילו זה, תחיה את הרגע כזה, תהנה, מה קרה אם תישן עוד שעה, מה קרה אם אתה לא תעשה או מימון, לא קרה כלום. עכשיו, כביכול באמת לא קרה כלום. אבל לאורך זמן, כשאתה רק מקשיב לכל הקטן שלך הזה, שאומר לך, תחיה את עכשיו, חכה, תדחה את זה, כאילו, לאן אתה ממהר כל כך, אתה לאט לאט קצת מת מבפנים, זה לאו דווקא משהו שרואים כלפי חוץ, אבל בתוך תוכך, אתה יודע שאתה לא באמת עושה את מה שאתה רוצה להיות, אתה לא באמת הדן הזה שאמרת שאתה מסתכל עליו קדימה. נכון. וזה פוגש בדברים הקטנים, בלאכול בריא, בלקום מוקדם, בלעשות את האימון או לא לעשות את האימון, בלצאת בערב, למרות שיצאתי כבר איזה 3 פעמים השבוע, או לשבת ללמוד או לקרוא ספר, ואנחנו רוצים להיות אנשים גדולים, ורוצים לעשות דברים גדולים בחיים שלנו, אבל לא תמיד באמת עושים את הפעולות בשביל זה. ושוב, אני חושב שזה חוזר לנקודה, שאין לנו את הדבר הזה שמכתיב לנו את הדרך בשלב הזה. כי עד עכשיו אנחנו מאוד רגילים לזה שמכתיבים לנו את הדרך. יש מסגרת ברורה שאומרת לך תעשה ואל תעשה. אבל בשום שלב לא לימדו אותי את האדם, חוץ מהמסגרות שאמרת, הכדורסל, 5 אצבעות. איך אני יכול לדרוש מעצמי חוץ מהמסגרת שכבר מכתיבה לי מה לעשות? אם אני לא אעשה מבחן במתמטיקה, מה אני לומד בחיים שלי? אם אני לא אגידו לי, לא יודע, תתאמן בשביל להיות חייל כאן ולהילחם על זה, על מה אני נלחם בחיים שלי? זה דברים שתופסים אותי הרבה. אני חושב שהסוד בעיניי זה האיזונים, כי מצד אחד, יש את הצד הזה שאומר לקום מאוחר, תשמע, אני לא לחצתי סנוז בערך 2.5 שנתיים, וזה נראה לי זה שלי, אבל זה לא, זה גם כי אני בן אדם כזה שהוא נורא הולך לקיצון בדברים מסוימים, ועושה אותם כאילו במקסימום שלהם, כי זה גם סגנון בן אדם שאני, אבל יש משהו גם בללחוץ סנוז שהוא נורא בסדר, כאילו, השאלה זה כמה אתה מאזן את עצמך לכיוון הזה, האם אתה נותן לעצמך כי זה לא כל הזמן להיות נוקשה, אני פוגש את זה עם עצמי, אני נורא נוקשה עם עצמי, אני יושב ועושה מטרות, ואני רושם כל דבר שאני אוכל כבר איזה 2.5 שנתיים, אני רושם כל יום את המשקל שלי, ויש פה איזשהו משהו שכשאתה עושה את זה לאורך זמן, זה לפעמים שוחק, זה לפעמים קשה, וצריך גם לדעת לתת לעצמך להתפרק, כאילו אם זה עם גלידה, או דברים שהם כאילו לא בריאים עכשיו, או המבורגר, או טיול, כן, גם או טיול, כאילו שעל זה התחלנו את השיחה. זה בדיוק הדברים, ואם אתה יותר מדי הולך לצד אחד, או יותר מדי הולך לצד השני, זה בסוף באוכריך. ואיך אפשר ליצור את האיזונים האלה? שזה סוד, אני חושב שאיך שאני מסתכל על זה, זה אולי דרך קצת פנאטית, אבל אני מאוד אוהב לרשום את הדברים, גם לעצמי, גם בנתונים, מה אכלתי, כמה אכלתי, כאילו זה עוזר לי לקבל החלטות, וגם לסכם לעצמי כל יום, כאילו לפחות 5 דברים שעשו לי את היום, ואז מכל דבר אני אומר, מה למדתי היום? דבר אחד שלקחתי מהיום הזה. ולאחרונה גם התחלתי לרשום, דבר אחד שנתתי מהיום הזה. מה נתתי מעצמי היום? לא, מה עשיתי בשביל מישהו אחר? מה עשיתי בשביל חבר? זה לא בהכרח מה נתתי לו מתנה, ליום הולדת. יכול להיות שמה נתתי לו איזה 5 דקות, שוואלה, הוא תפס אותי נורא עסוק או זה, אבל הוא ביקש איזה עזרה, אז עצרתי את החיים שלי, ונתתי לו את 5 דקות שלי, ואת הזמן שלי בהכי בקטן. לא הולך על עצרתי לזקנה בכביש. עשיתי את המשהו הזה בשביל שהוא קצת מעבר לעצמי, ונתתי מעצמי למישהו אחר. ואז מה לקחתי מעצמי? לקחתי את זה שאני יכול יותר סבלני. או אם בגלל משהו כזה הכרתי, או באופן כללי הייתי מאחר. מה לקחתי? לתכנן את הזמן שלי יותר נכון. ואני חושב שזה נוגע הרבה לכנות עצמית, שהרבה אנשים נורא לא כנים עם עצמם. גם באיחורים, שזה תרבות אתה אומר מילה, אתה אומר, אני אגיע בשעה הזאת, ואתה מאחר, זה לא שאתה מעדכן, אתה אומר, שמע, אחי, התעכבתי וזה, אני לוקח על זה אחריות, ואני מאחר. אתה כזה אומר, טוב,
אני אספיק, אני שם, אתה כאילו לא כנה עם עצמך, אתה יודע שזה לוקח חצי שעה להגיע לשם, ואתה יודע יהיה לך 20 דקות אם תעשה את הפעולה הנוספת, אתה עוד מקלחת הזאת לפני היציאה, או מה שאתה לא רוצה לעשות, ואתה עדיין בוחר לעשות את זה. וזה הדברים שבסוף פוגעים במילה שלך מול עצמך, והמילה שלך מול עצמך זה נראה לי הדבר הכי חשוב בעולם. למה? זה הבסיס להכל, כי אם יש לך מילה מול עצמך, אתה יכול להגיע למה שאתה רוצה. כי אתה יודע שאם אני יודע שיש לי מילה מול עצמי, שאני מתחיל ואני קם ב6:30 בבוקר, או ב5 בבוקר, או ב4, לא משנה, ואני אומר, אני קם ב5 בבוקר ואני עושה את זה, אני עומד במילה של עצמי, אז אם אני אומר לעצמי שיום אחד אני רוצה להיות רופא, או יום אחד אני רוצה להיות טייס, או יום אחד אני רוצה להיות עורך דין, או גם אני רוצה להיות, לא יודע מה, אני עומד במילה הזאת. זה מה שאני רוצה לעשות, אני עומד במילה של עצמי. וזה מין מסוגלות, אבל מתוך נאמנות עצמית. כאילו, אחד הערכים שלי בתור בן אדם בעיניי זה נאמנות, וזה לא רק נאמנות לחבר, או נאמנות למקום עבודה שלך, או נאמנות לבת זוג. זה גם נאמנות עצמית. זה גם כמה אני נאמן לדברים שאני אומר לי. אם אמרתי שמחר בשעה 6 אני הולך לעשות אימון בחדר כושר, אז אני מחר בשעה 6 בחדר כושר, משהו מונע מזה, וזה כוח על. בעיניי זה כוח על. כשיש לך את הדבר הזה, שיש לך את המילה הזאת לעצמך, זה כוח על מטורף. ואם אנחנו רגע חוזרים לעניין הזה של המחשבות על הטיול שהתחלנו ממנו. כן. איך זה מתקשר העניין הזה של האמונה העצמית, לרגע להיכנס למוד הזה של אני חייב את החופש? אני חושב שהרבה אנשים מתכננים את הטיול שלהם יותר ברצינות ממה שהם מתכננים את כל החיים שלהם. הם אומרים, אני אהיה בזה, ואני אטוס לשם, ואני אבקר כאן, ואני אעשה ככה, והם שוכחים, כאילו, הם לא מתכננים שום דבר קדימה חוץ מזה, כאילו, אני אחזור לטיול, ומה, אז, אתה יודע, לא יודע, נעשה איזה תואר, נעשה איזה משהו, נלך ללמוד משהו, כאילו, לא לוקחים את שאר החיים ברצינות, אבל את הטיול, כאילו, שיא רצינות. עכשיו, זה מדהים, אבל הם שוכחים קצת שזה לא החיים, כאילו, אחלה טיול, מעולה. בואו נעשה את זה גם בשאר הדברים בחיים, בואו נעשה את זה גם בשאר האספקטים בחיים. כי באותה מידה שאני לוקח ברצינות את החדר כושר שלי, אני לוקח ברצינות את הזוגיות שלי, או את החברות שלי עם חברים שלי, או את המקום עבודה שלי. זה את כל דבר שאני עושה בחיים. אז למה אתם לוקחים את הטיול ברצינות? לא באותה רצינות שאתם לוקחים זוגיות, או חברות, או כל דבר אחר. או את הנאמנות שלכם לעצמכם, תזונה, או מה שמעסיק אתכם. ואני חושב שבסוף, כשאתה עושה את הדברים האלה, ואתה עזוב חדר כושר, לא כולם אוהבים, לא כולם חייבים לעשות ספורט גם, אתה יכול ספורט פעמיים בשבוע, זה ממש בסדר. ואני חושב שספורט זה חשוב, כאילו לפחות פעמיים בשבוע זה המינימום, אבל אתה לא חייב, ברגע שאתה מוצא את הדבר שאתה אוהב, זה יכול להיות גם ציור, זה יכול להיות גם לשיר, זה יכול להיות גם לנגן, לרקוד, אני אישית רוקד בצ'אטה נגיד, שבצ'אטה זה אחד הדברים ששינו לי את החיים, באמת, שינו לי את החיים בקטע הזה. כדי שתסביר מה זה, אף אחד לא. אף אחד לא יודע מה זה בצ'אטה נראה לי. בצ'אטה זה סגנון ריקוד לטיני, זוגי, שבעיניי מלא בערך, כי יש פה המון מקום של להיות מצד אחד מוביל, ומצד שני מובל, זה לא סלסה, הרבה חושבים שזה סלסה, זה לא סלסה, זה הסלסה של הצעירים המגניבים, כי אפשר לקרוא לזה. דגש חשוב. זה דגש חשוב, כי זה מוזיקה יותר מיינסטרימית, יש שירים של שקירה, שירים של The Weeknd, שירים של רוסליה, מי שמכיר, שירים קצת יותר מגניבים, יותר מיינסטרימיים, שאולי קצת דומים לרקטון באיזשהו מקום, וזה שינה לי את ההסתכלות על החיים, כי מעבר לביטחון שאתה מפתח מול אנשים, ולהיות בן אדם של אנשים יותר, ובנות, דברים כאלה שזה אחלה, אתה מפתח החלטיות, להיות ברור, וקבלת החלטות. כי אם עכשיו אני החלטתי שאני רוצה להוציא בחורה לסיבוב, בתוך הריקוד, ולא עשיתי את זה בצורה מספיק ברורה, ולא הייתי מספיק החלטי, ולא הייתי מספיק אסרטיבי, במה שאני עושה, אז זה לא יעבוד, היא פשוט לא תבין. ואז יצא מצב קצת מביך, ננסה לצחוק את זה החוצה, אבל זה לא יעבוד. וזה ערך. ואתה אומר, אוקיי, אז ניסיתי לעשות סיבוב, ואולי זה לא המתאים לקצב, ואולי זה לא המתאים לסגנון, אבל זה מה שהחלטתי, אז אני מקבל את ההחלטה. וזה לקחת אחריות גם בחיים, כי אם עכשיו לקחתי את הבחורה לסיבוב בצ'אטה בניישן, או לא משנה, או בבי בצ'אטה, או באיזשהו אחד מהמקומות במסיבות, זה נחמד, אני לוקח את זה לחיים, עכשיו החלטתי שאני מתחייב למקום עבודה, או מתחייב לאיזו זוגיות שאני נכנס אליה, ואתה לוקח את זה בשיא הרצינות, ואתה אומר, אוקיי, אז אני החלטתי, אז אני הולך עם ההחלטה שלי, אני לא נכנס עכשיו. כאילו, אתה אג'ילי, אתה מגיב, זה נראה לי הדברים שאפשר לקחת מכל דבר בחיים, ואנשים לא מספיק רואים את העומק הזה, של למצוא משהו שהוא אולי טיפה כאילו לכאורה שטחי, כאילו ריקוד, דברים כאלה, זה לא, אתה מסתכל על זה יותר מדי לעומק. ואתה פתאום לוקח את העומקים של הדברים האלה, זה הופך את זה לכל כך הרבה יותר משמעותי. משהו שנקרא תחביב. אתה רגע התעמקת... אתה קורא לבצ'ה לתחביב, אני קם והולך. לא, התעמקת פה, אתה יודע, 3 דקות במשהו שבגדול, בן אדם, כמו שאמרת, זה יכול להיות עבור הריקוד, זה יכול להיות לצייר, זה יכול להיות לקרוא ספר. אני חושב, כשיש לך תשוקה למשהו,
לאו דווקא תשוקה, כשמשהו עושה לך פשוט טוב על הלב, יש בן אדם שמה שעושה לו טוב על הלב, זה באמת הטיולים. לי מה שעושה טוב על הלב זה הספורט, לא משנה באיזה צורה, אם זה לרוץ, לעשות כוח, לחדר כושר, יוגה, לא משנה מה תביא לי, אני אהיה שמח. מוזיקה זה משהו שעושה לי טוב על הלב, וכשיש לך את הדבר הזה, זה נותן לך איזושהי משמעות נוספת לחיים. אני מאמין שאנחנו חיים בהרבה כובעים. יש את דן שעובד לא משנה איפה בעבודה שלו, יש את דן שנמצא בבצ'אטה, יש את דן שהולך לחדר כושר, וכל אחד מאלה מקבל יחס שונה לגמרי. וככל שיש לך יותר פרצופים, אתה פשוט מכניס לך עוד אספקטים חשובים לחיים. אני חושב שבאיזשהו מקום אנשים רוצים לטייל, אני יודע על עצמי לומר, אני טיילתי חודשיים, טיילתי באירופה חודש עם חברה שלי, ובפיליפינים חודש. והדבר הזה בגדול יצר לי איזשהו עוד סוגי אדם חדשים. אני מכיר את עצמי בעוד סיטואציות. בכל מקום שאתה הולך אתה בן אדם חדש, וכל דבר שאתה עושה אתה בן אדם חדש בתוכו. עכשיו, אני לא מאוד שונה, אבל אני יחסית מביא איזשהו אספקט חדש, והדבר הזה יוצר עניין. ואני חושב שמשם נובע הטיול. אם אנחנו שוב פעם חוזרים לנקודה הזאת של טיול גדול, אז זה לגלות עצמי מחדש. אבל כשאתה עושה את הטיול רק בסביבה שכולם עושים אותה, וכשאתה עושה את הטיול רק עם איפה שצריך להיות, ובשביל החומוס, ואת אותם דברים, וכאילו, יש את השיר של ג'ימבו ג'יי, שמדבר על זה עם הסיטי, כשאתה רק עושה, אז אתה לא באמת מגלה את עצמך מחדש, כי אתה אותו דבר, אתה הולך למקומות שכולם הולכים אליהם, שכל הסביבה שהיית בה לפני זה הולכת לשם, ויש משהו שנקרא סביבה מפתחת, והחמישה אנשים שסביבך הם אלה שבונים אותך הכי הרבה, והחברה שאתה נמצא בה היא בסוף אתה, ועם כמה שאתה מביא את הייחודיות שלך, יש מאוד השפעה לאנשים סביבך, ואני חושב שאחד הטעויות שלנו, זה שאנחנו לא לוקחים את עצמנו למקומות שלא נוח לנו בהם. אנחנו מאוד חושבים ומכוונים את עצמנו לחיים שמאוד דומים לחיים של כל האנשים סביבנו. עכשיו, אני לא יודע אם זה דבר רע, לא יודע אם זה דבר טוב, זה גם לא משנה, אבל אני אומר, אנחנו לא מספיק מאתגרים את עצמנו. ואני חושב, בגלל זה אני גם מסתכל על זה ככה על הטיול. אני רואה את עצמי מטייל כל החיים. אני לא רואה את עצמי לאו דווקא עושה טיול של חצי שנה ספציפי או שנה ספציפי, אני רואה את עצמי אבל מגיע לכל המקומות בעולם, כדי לגלות את עצמי מחדש. שלא תתפרש שאני נגד טיולים, כן, ממש, זה לא מה שאמרתי, חלילה, אני חושב שאני גם בן אדם שממש אוהב לטייל, ואני חושב שטיולים זה מדהים, פשוט חושב שתמיד צריך להיות למה לדברים, ומה מאחורי, וגם לטייל שנה זה מדהים, וזה מעולה. אם יש לך מטרה בדבר הזה, אתה מחפש להתפתח, ואתה אומר, במהלך הטיול אני עושה ככה וככה, ואולי אתה אומר, וואלה, אני אקח את הטיול הזה ברצינות, ואני אתכנן אותו מסודר, כדי שכל דבר אחר בחיים שלי אני גם אלמד לעשות את זה. אני חושב שזה כלי מעולה. מתקשר למה שאתה אמרת, אני חושב שיש הרבה סוגים של כובעים, ויש חוסר התאמה, חוסר עקביות נקרא לזה, בין הכובע של אנשים מסוימים במקום אחד למקום אחר. יש הרבה אנשים שבעבודה הם נורא טובים, והם נורא מקצוענים בחדר כושר, ופתאום בזוגיות הם פשוט על הפנים, בני זוג או בנות זוג נוראים, ולהפך. שכבני זוג הם נורא משקיעים, ואיכשהו בעבודה לא אכפת להם בכלל, והם זורקים. וזה, אתה יודע... ממה אתה חושב שזה נובע? שאלה טובה, אני חושב שזה נובע מכנות עצמית באיזשהו מקום, וחוסר שיקוף מספיק. הם לא מספיק מסתכלים, הם לא מספיק ביקורתיים, הם לא מספיק מסתכלים על עצמם מהצד. כשאני רושם את הדבר, את החמישה דברים שעשו לי את היום, זה לא תמיד דברים טובים, זה לא תמיד כאילו איזה אלוף אני שעשיתי ככה, לפעמים זה גם דברים חרא, לפעמים זה גם... היום הייתי לא מספיק חבר, היום לא מספיק עשיתי ככה, לא הסתכלתי מספיק על השותפים שלי לדירה לצורך העניין. אז מה הכוונה בחמישה דברים שעשו לך את היום? שאלה טובה, בהתחלה זה היה באמת 5 דברים שעשו לי את היום, כאילו רגעים פאן, וככל שהתפתח עם הזמן, זה הפך להיות 5 דברים שעשו לי את היום, זה גם דברים שעוררו בי רגש. אם היום עכשיו התגעגעתי למשהו מעבר, ובכיתי, זה עשה לי את היום. זה עשה לי את היום כי הרגשתי. ואנשים בעולם שלנו, שלפעמים הוא גם קצת אפור, ועם כל המצב המדינה, ואנחנו מקליטים את הפודקאסט הזה עכשיו באפריל 24, זה... אנשים לא מספיק מרגישים, הם נורא כאילו אפורים, וחיים את המציאות, ושוכחים להרגיש טיפה. וכשאתה מרגיש, לא משנה איזה רגש, כעס, עצב, שמחה, אתה חי. אתה חושב שזה לא מרגישים, או לא מחוברים למה שהם מרגישים? לא מחוברים למה שהם מרגישים. לא מחוברים, זה דיוק טוב. לא מספיק מחוברים. גם אני כאילו מרגיש את זה בזה, שלפעמים אני אומר, בא לי לבכות, אבל אני לא מצליח. וזה מה שדווקא אני מרגיש שמאוד שיפרתי בעצמי בתקופה האחרונה. אתה יכול לאפשר לעצמך להרגיש, לאפשר לעצמך לבכות, לאפשר לעצמך לחיות, כאילו. נראה לי רגע דבר אחרון. לאן אתה הולך לטייל? וואי, אשכרה. שמע, הייתי חוזר לספרד. וואו.
איך אני רוצה לחזור לספרד, גם שמע, התחלתי ללמוד ספרדית, כבר לא בא להשוויץ, אבל רצף של 420 יום בדואלינגו, ככה רצף, זה רצף יפה, אחת המטרות שלי זה לדעת ספרדית בשלוש שנים הקרובות, דעת את זה שוטף, ברמה של כאילו היום יצאתי מאזור הנוחות שלי, בעצה של חבר טוב, שיניתי את המערכת הפעלה של הטלפון שלי לספרדית. עכשיו, שמע, זה אחד הקשים, כאילו, שינה לי זה שיבש אותי לחלוטין, כאילו, פתאום פעולות פשוטות, כמו לשלוח הודעה, נהייתה כזה, NVR ומנזח, זה כאילו, נהיה לך מורכב פתאום, נהיה לך קשה, אבל זה מוציא מאזור הנוחות, אבל יש בזה תכלית, כי לצאת סתם מאזור הנוחות זה חסר תכלית, יש פה תכלית, אני רוצה להשתפר בספרדית שלי, ואני מבין שאם אני אחיה בספרדית, זה ישפר אותי הכי הרבה, ואני אצטרך להתמודד. וזה יוצר אצלי איזשהו מנוע לכאילו, אני רוצה שיהיה לי יותר קל בטלפון, אני רוצה להבין איך מחבים ומדליקים ולמצוא דברים, אני חייב לדעת ספרדית יותר טוב, אני חייב לעשות עוד דואלינגו, אני חייב לשמוע יותר מוזיקה. זה אחלה של מנוע. חזק מאוד. אם ככה נסיים, מה הדבר שאתה לוקח איתך ככה להמשך, או מחשבות, או דברים כאלה? אני חושב בעיקר... או איזה מסר שאתה רוצה להעביר? סביב מה שדיברנו, אז להיות יותר נוכח בתוך הדברים שאני חווה. אני חושב שהחמישה דברים שאמרת בסוף יום, זה משהו שאני אקח איתי רגע להמשך. המחשבה סביב מה אני עושה בסוף, כאילו אני יכול לטייל, אני יכול לעבוד, אני יכול להישאר בארץ ולא לטוס בחיים, ואני יכול גם להתאמן כמו משוגע או לא להתאמן בכלל. אבל בסוף למה אני עושה את מה שאני עושה? ומה מכווין אותי בתוך התהליך הזה? ומה אני רוצה להוציא מהדברים? איזה כיף, אחי. אמן. תודה רבה.